כתה מובייל לאייפון דה חמרי או הלשת צ'מרי צ'אפי וואו, אייפון דה למובייל, וואו אחה, מה עשה לו על הידה, מה דה? כלאפון מייד אין אפרנס יאה, תס צ'אנדר, מה? יאו דה זנה דה בל דיק לדבוק את זה בסן גם פיואל יש יאו ככל הווגר שווי, אה? בס קהילה דה אוהב פרק זה פרידה תעצה לאן וכתי זכפה לחיר לי גם נהיה אתה בואו לדוניית לטרול דבוש הילדי יאו חית אתה אבל חי שעטול מכה בלה זי כיתול מכה זרמי זה קו אחי ש... אוקי, סתם בשעני חולי נשתתו ג'לה לבטקי או סתם בשעני חולי נשתתו ג'לה לבטקי